צחקתי, זה לא מפריע, כן. קראטה זה מקצוע אולי מהעתיקים ביותר בעולם. לפי המקורות, כשמשה שבר את לוחות הברית, ואולי אף יותר עתיק, כשנוח בנה את התיבה, היה מכין את העצים לתיבה, מעניין איך. ואולי אף יותר עתיק, שקין הרג את הבל, בפירוש רש"י נאמר, ויקם קין להרוג את הבל, בסטייל של ברוסלי, זה ברור. ואולי אף מוקדם יותר. מספרים על אדם שעשה הרבה קאטות לחווה בגן עדן, והרבה תרגילי קראטה. הספר עבר כמה מהדורות, עד למהדורה הנוכחית. בבתיה של חגית היו מוצדקים, האם הספר יעסוק במחלתו של רפי ליבן, או שיעסוק במטרואיזם נטו. עד לאותו יום שרפי נכנס אליי למשרד, והתחלתי להסתכל עליו ככה בעיני היצ'קוק, והכנסתי אותו ללחץ. ללא שום התראה שלפתי אקדח מהמגירה, דאגתי להוציא את הכדורים קודם, דרכתי אותו מול רפי, אני לא יודע אם חלפה יותר משנייה, ורפי סינק עליי, והצליח להעיף מידי את האקדח. הייתי עמום ואמרתי לעצמי, זהו זה, יש שם לספר, הבלתי מנוצח. רפי הצליח להוכיח לי שהוא פשוט אמיץ. הצליח להוכיח לי שהוא משהו. רבותיי, המיקרופון הזה ספק דברי הערכה, הרצה, ובאמצעות החוט הזה של הרמקול שהגיע לאוזניכם, הקשבתם ונהנתם. ועכשיו ברצוני להזמין את האחד והיחיד, רפי ליבן, הבלתי מנוצח. אולי נלמד משהו שלא ידענו. אולי נגלה סוף סוף מהיכן הוא מצליח לשאוב את כוחותיו. רבותיי, קבלו את אלוף העולם בקראטה פעמיים, אלוף שיאי גינס 6 פעמים, 6 שיאי גינס, לא פחות ולא יותר, דן 8, קבלו את שיין רפי ליבן. אני אתחיל את ההתחלה של בני, משום שהוא חבר קרוב אליי, הוא מתרגש, גם אני קודם כל הייתי רוצה להודות לכל אלה שהגיעו היום לפה. האנשים, הכתבים, המשפחה, חברים, מפקדים, דודים, דודות. הייתי רוצה מאוד להודות לאמא שלי ולאבא, זיכרונו לברכה, שגידלו אותי וחינכו אותי בדרך הזאת. אמרה חבל שאבי לא נמצא איתנו בערב זה. למעשה את כוחי שאבתי מאבי. זה לא סוד. כל תלמידיי באירופה, בכלל בעולם, יודעים כשהם מגיעים איתי לביקור בישראל, הם באים לראות מאיפה לקחתי את הכוח, או למעשה מאיפה שאבתי אמונה. אבי שרגא ליבן פייפקה, מי שלא הכיר אותו, אבל באמת לא הכיר אדם גדול, היה אדם צנוע, ענב, ששנא שמדברים על הגבורות שלו. הציל אלפי אנשים, וכששאלתי את האבא, האם הצלת אדון זה וזה בשנה זו וזו, אמר לי, תפסיק לקשקש לי את הביצים. אבא לא אהב שדיברו עליו. אבא שלי זה היה האדם שנתן את הכוח. אני נהפוך הוא. אני עושה את מה שאבא שלי לא עשה, אני מדבר. ואת הנושא הזה של דיבור ועשייה, למדתי דווקא מהסבא שלי, זיכרונו לברכה, משה לוי נחום, מלם, שקראו לו מוסא אלפול. שהוא אמר לי תמיד, עשה, דבר ועשה. איך אומרים את זה בתימנית אימא? עשה או בעשה, משהו כזה. בקיצור, כשהייתי שואל אותו, סבא, מה אתה אומר לי? דבר ועשה, וכמה שיותר. גם דבר כמה שיותר וגם עשה, וזה הדרך. כדי להיות מחנך, כדי לתת ולהקנות תורה לאנשים, כדי לתת חינוך, לא תדבר, לא תוכל לתת. לכן, אם אני אדבר, אז אל תיקחו את זה כשחצנות או כשוויצר, בסך הכל אני רוצה להקנות. אז היום אני מקנה לתלמידים שלי בעולם, ואלה שרוצים להקשיב. אלה שלא רוצים להקשיב, הדלת אצלי פתוחה תמיד. אני לא אמרתי שאתם לא ברוכים הבאים מהעת, נהפוך, אתם לא תלמידים שלי. אבל זאת הדרך שאני מצליח לעשות ציים, להילחם בבעיות שלי, במלחמות שלי, במחלות שלי. אני מנסה לעזור, וזאת דרך, אולי אמא שלי לא הייתה מסכימה, אני לא סובל כסף. ממש לא אוהב כסף. אני אוהב לעזור. ועזרה זה גם במתן כספי, במתנות, בהושטת יד, בעצות, בהדרכה. עכשיו, תגידו שאני קדוש. לא. אני גם אוהב את עצמי. אם אתה לא אוהב את עצמך,
לא תאהב את הזולת. זה הדרך שאני מצליח, ואמרתי כך, אדם שעושה מרשל ארט, הגנה, אומנויות לחימה, הוא לא שלם עם עצמו, לא מגיע לשום שיא, אז הוא מרמה את עצמו. כדי להיות טוב, אתה צריך להיות לגמרי שלם עם עצמך. שלם עם עצמך זה לא לחסוך בכיסך. אחד המשפטים שאני נדמה לי שחיברתי אותם, חסכת, הפסדת, בזבזת, הרווחת. עכשיו, לבזבז על חברים, משפחה, אנשים שזקוקים לזה, זה הבזבוז הכי טוב. כשאתה רואה את האנשים מחייכים לאחר מכן, טוב להם, ויש להם קצת אוכל לאכול, זאת העזרה. ולכן גם, כשבני אמר לי, באותו יום, ברחוב ההליכה באורוס, צא לעזור לשיקור הזה. השיקור היה כנראה, הוא אדם שיקור ונרקומן, בערך 2 מטר גובה, ואני באזור הזה תמיד מסתובב עם נרקומנים, ואני אמרתי לעצמי, מה פתאום שאני אעזור לו, שיהרוג את עצמו, שילחמו שני השיקורים האלה. ובני אמר לי, רק הזכיר לי גם, שאני יהודי, ואותו לב שיש לי קיים, אז יצאתי והצעתי את הבחור, אבל זה סך הכל פעם 1,000 או 2,000 שעזרתי לאנשים, ובמקרה הזה היה שוטר, קצין במשטרה. ובשביל זה הפך להיות, הייתי גיבור ליום אחד, גיבור נהדר. וגם כמו שאמר אבי, ערב הזה עלול להישכח, אם אנחנו לא נמשיך לדבר עליו. היום אנחנו מדברים מחר, אינתיפאדה, עוד ערבים רצחו פה, ועוד זה הרג איתו ושכחו את הערב. הדברים הטובים נשכחים. אחרי יום אחד כולם שוכחים את זה. אלה שרוצחים והורגים, זוכרים אותם. נורא חבל. מה רצינו? קצת נדבר על האבא. אבל רפי, אנחנו רואים אפשר לעשות כתבה על רפי בלי השורשים. בלי שורשים, כן. השורשים שלו פה בישראל, האמא... האבא באמת היה אדם ענק וענק. לא ביקש כלום, שני ילדים נקסים. רפי הבא את אבא שלו, שלא קיים דבר כזה. אין לי כל מושג. שאלי אותי, תגיד לה שתפסיק. אני יודעת שרפי מאוד אוהב אותך. כן, היה מאוד ילד מסור כל השנים ומסור היום. לא שחרר אותנו. באמת, על רפי אין מילה לדבר. זה ילד טוב. עבר תקופה קשה על מחלה שלו. גם אנחנו סבלנו מזה. הוא גיבור. מה אני אגיד לך? אין מה לדבר. אין מה מיוחד להגיד על רפי. הכוח שלו כנראה זה מהבית, כי אני רואה אותך את אישה. אביב היה חזק מאוד. אני רואה אותך אישה חזקה. אביב היה חזק מאוד. פיזית ונפשית. אביב היה חזק מאוד. הוא היה ממייסדי נמל אשדוד. עבד משנת 36, 44 שנה. הוא היה מלך של הנמל, אני חושבת. עבד, ביתו סגן רב חבל הנמל. עבודה מכובדת הייתה לו, זה מקום מכובד. עכשיו ניגש אולי בדיוק המנהל הנמל, היה טואלטי כרגע, והביא לי שלום. ואין הרבה על מה לדבר. משפחה יפה, משפחה טובה, וחבל שהוא רק עלה. אין הרבה מה לדבר. מה אני אגיד? רפי קיבל את זה מאוד קשה. כן. רפי, מתי שהוא בא הביתה, יום עולה קבר שעת השם. זה משהו נורא מדהים. זהו. יום מתעלפן, יום דואג. רק שומע משהו כבר פה, אין לי מה לומר. הוא טוב לכולם, הוא יעזור לכולם וישאר מהגרוש האחרון. אז ילד טוב. את צריכה להכיר אותו.